לצפון, וכל יש מצפון לרום שנשארים בבית, לא הייתה תנועה. שכל אחד יישאר, חבל שחצי מיליון אנשים ייסעו צפונה, וחצי מיליון אנשים ייסעו דרומה, אז מה, זה נשאר אותו דבר. וזה בעצם קשור לנקודה שנדבר עליה, כאן בענייני שבת. אני רוצה לדבר במהלך החורף על כמה יסודות בהלכות שבת, ונתחיל כאן, עכשיו זה מבוא לעניין של איך אני רואה בכלל את מעשי האדם בעולם. האמת היא שהשאלה הגדולה היא, כפי שנראה, האם זאת שאלה שהיא לא קשורה רק להלכות שבת, היום זאת שאלה שנידונת הרבה, האם האדם עושה טוב בעולם או מקלקל את העולם? אם אתה לוקח את כדור הארץ כמו שהוא, האם האדם הוא רק גורם נזק ומקלקל, ובגלל שהאדם פרה ורבה בעולם וצריך משאבים של אנרגיה ושל אוכל, אז כל כדור הארץ נהרס, אז היה יותר טוב לכדור הארץ שהאדם לא יהיה, טוב לו שלא נברא מי שנברא, או שהאדם מתקן בעולם, יש לו יכולת לתקן, כמובן שיש כללים שצריך לשמור עליהם, וזה אולי נדבר בהמשך. ואני לא מדבר כרגע על על נקודת זמן מסוימת, אלא על ההשקפה של ההלכה. הרי אנחנו יודעים מה קורה בתהליכים קצרים, אנחנו לא יודעים מה יקרה בהמשך. יכול להיות אנשים ישנו את ההתנהגות שלהם בהמשך, ויהיו יותר טובים כלפי הסביבה וכלפי כדור הארץ. ממש, מה? מדרש אומר. רגע, אבל אין לי זמן, כי אני צריך לעשות בתשע ועשרה. אז אפשר במייל לשלוח לי את המדרש, אם אני אשמח. הנקודה היא שכאשר אנחנו מדברים על תהליך לטווח רחוק, זה תלוי באגנדה ובתפיסה של מי שחוקר ומי שמסתכל. והשאלה היא, מה להלכה יש תפיסה בדבר הזה? אז בואו נסתכל בפסוק של שבת שנכתב ברגע מאוד קריטי. ויאמר השם אל משה לאמור, ואתה דבר אל בני ישראל לאמור, אך את שבתותיי תשמורו, כי אות היא ביני וביניכם לדורותיכם, לדעת כי אני השם מקדישכם. מדוע אני אומר שדבר הזה נאמר ברגע קריטי מאוד? כי אחר כך כתוב ושמרו בני ישראל את השבת, ואחר כך הקדוש ברוך הוא נותן למשה את הלוחות, אחר כך עושים את העגל. זאת אומרת, שתי דקות לפני חטא העגל, נאמר הפסוק הזה, אולי בעצם כבר בתוך הזמן שישראל כבר עשו את העגל. אז כתוב, אך את שבתותיי תשמרו, כי אותי ביני וביניכם לדורותיכם, לדעת כי אני השם מקדישכם. באיזה הקשר זה נאמר? זה נאמר בסיום הציווי על מלאכת המשכן, בפרשת כי תישא, אז יש עוד שאריות נספחים למלאכת המשכן, ובהמשך כתוב, אך את שבתותיי תשמרו. כאשר משה רבינו מצווה בפרשת ויקל על מלאכת המשכן, זה כבר הרבה זמן אחר כך, ביום כיפור, כאשר הוא יורד מנהר, שם הוא עושה הפוך, הוא מתחיל משבת, ואחר כך הוא מדבר על מלאכת המשכן. אבל רש"י כותב על כי אות יהיו ביני וביניכם דבר מקורי, דבר שלא ידוע לו מקור במדרש. בדרך כלל רש"י מביא את דבריו מן המדרש, אבל כאן אין, וזה לא פשט פשוט. כתוב כי אות היא ביני וביניכם. אז הפירוש הפשוט, אות היא ביני וביניכם, שאתם מעידים על בריאת העולם. והדבר הזה כתוב כבר כמה וכמה פעמים, בעיקר בדיברות הראשונות, כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. אבל רש"י כותב כאן דבר אחר, כי אות היא ביני וביניכם, אות גדולה היא בינינו, שבחרתי בכם, בהנחילי לכם את יום מנוחתי למנוחה. אז הרעיון הוא שיש אות בזה שמנוחת הקדוש ברוך הוא, יום מנוחת הקדוש ברוך הוא, יום המנוחה של עם ישראל. מה בעצם הגדולה שיש כאן? אבל יש לי עוד שאלה, והשאלה היא באמת די פשוטה. מי שלומד את פרשת בראשית, ולומד אותה קצת עם המדרשים שעליה, אז מכיר את מה שאומר רבי יוחנן,
ששבע מצוות נוח כתובות בפרשת בראשית. ויצב השם אלוקים את האדם מכל עץ הגן אכול תאכל, מפרי עץ הגן אשר בתוך הגן לא תאכלו ממנו, תגעו כי ביום אכולכם מן אומות תמות, ומפרי עץ הדעת אשר בתוך הגן לא תאכל ממנו, כי ביום אכולכם מן אומות תמות. זה, כאן יש מקופלות שבע מצוות נוח. הרמב״ם כותב את זה טיפה אחרת בהלכות מלכים, שהמצוות בני נוח, שש ניתנו לאדם, ועבר מן החי ניתן לבן נוח. כי הרמב״ם תופס שאין טעם לצוות על אדם שאסור לו עבר מן החי, כאשר אסור לו לאכול בעלי חיים בכלל. אז בואו תסתכלו בשורה 75. מנעני מילי, אמר רבי יוחנן, מנעני מילי שיש שבע מצוות לבני נוח, דאמר קרב, ויצב השם אלוקים על האדם למור מכל עץ הגן אכול תאכל, ויצב אלו הדינים. וכן הוא אומר, כי דעתיו למען אשר יצווה. השם זו ברכת השם, וכן הוא אומר, ונוקב שם השם עוד יומת. אלוקים זו עבודה זרה, וכן הוא אומר, לא יהיה לך אלוהים אחרים. על האדם זו שפיכות דמים, וכן הוא אומר, שופך דם האדם. למור זה גילוי עריות, וכן הוא אומר, למור אין שלח את אשתו ועלך מאיתו. מכל עץ הגן ולא גזל, אכול תאכל ולא עבר מן החי. הרמב״ם כותב את זה קצת אחרת, אבל על כל פנים, מה משותף לשבע מצוות בני נוח? הדבר שמשותף להם, המהר"ל מסביר ששבע מצוות בני נוח הם המצוות שנועדו להשאיר את העולם תקין, לא לקלקל אותו. כלומר, לא להשחית את העולם, כמו שהיה בדור מבול, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, ואז העולם נהרס. שבע מצוות שנצטווה האדם הראשון, קוראים להם שבע מצוות בני נוח, אבל שבע מצוות שנצטווה האדם הראשון הוא לא לקלקל את העולם. עכשיו, לתקן את העולם זה דבר שלא דרשו מאדם הראשון או מבני נוח, מהדרישה שכתובה בדברי היא לא לקלקל. יש מדרש דומה בפרשת בראשית, וירא אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, אז אומר המדרש, משל למישהו שבנה מלך, שבנה ארמון, ושם שם את האוהבו, ואמר לו, תראה, הארמון מושלם, מה אתה צריך להיזהר? שלא תקלקל. אז אם כן, זה הדבר. ואלה הם אפשר לומר מצוות בני נוח המצוות הטבעיות. אבל אם תשימו לב, המצוות הטבעיות לא מדובר רק על טבע פשוט גשמי, אלא מדובר גם על קשר אל הקדוש ברוך הוא, לא לעבוד עבודה זרה. ובעצם זה הדבר, ויצב השם אלוקים על האדם, הקדוש ברוך הוא מצווה, הוא אומר, אני השם, אני אלוקים, תיזהר בכבודי. לפי זה היה, צריך לדעת, כשאני מדבר על הקדוש ברוך הוא ואני אוסר עבודה זרה, מה זה אומר? שהשם יתברך הוא אל אחד, הוא יחיד בעולם, אז הוא ברא את העולם והוא מנהיג את העולם. כל ההשקפה התיאולוגית הזאת כלולה באיסור עבודה זרה. אז אם כן, אם אני אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז שבת הייתה צריכה להיות מצווה של בני נוח, כדי לדעת שיש בורא לעולם, וזה הדבר העיקרי, בורא ומנהיג לעולם, שבת הייתה צריכה להיות הדבר הראשון שיצוו את בני נוח. כי זה חלק ממש מובנה בתוך הבריאה, ובני נוח לא נצטוו על השבת. והשאלה היא, מדוע? מה הדבר הזה אומר בהלכות שבת? כדי להבין את הדבר הזה, נשתמש קצת בהלכה, ונראה איזשהו דבר, גם מתיקוני זוהר, אני חושב שהדברים ישלימו זה את זה. נתחיל במשנה במסכת שבת, בהלכה שעוסקת בכיבוי. אנחנו רואים, זה משנה בפרק במה מדליקין, המכבה את הנר מפני שהוא מתיירא מפני נוכרים ופליסטים, מפני רוח רעה, מפני החולה שישן, פטור. מה הסיבה שהוא פטור? מכיוון מישהו יודע מדוע המכבה מהסיבות האלה הוא פטור? מה? לא, לא, לא. לא מן הסיבה הזאת. מדוע הוא פטור? הוא פטור כנראה מטעם של פיקוח נפש. אנחנו נראה את הרמב״ם. הרמב״ם לא מדבר על זה כאן, אבל על כל פנים הוא פטור מפני שהדבר הזה הוא פיקוח נפש. אבל עצם הכיבוי, אדם שמכבה חייב עליו, כחס על הנר, כחס על השמן, כחס על הפתילה, חייב.
רבי יוסי פותר בכולן, פותר גם על הנר וגם על השמן, הוא לא רוצה שהנר יתבקע, והוא לא רוצה שהשמן ייגמר, אז רבי יוסי פותר, מסקנת הגמרא שהוא פותר, זה מה שאומר רבי יוחנן בבבא מדליקין, מכיוון שזאת מלאכה שאינה צריכה לגופה. זה כחס על הנר, כחס על השמן. הוא פטור משום שזאת מלאכה שאינה צריכה לגופה. לכן כשאמרתם נוכרים, ליסטים ורוח רעה, זה תנא קמא שהוא סובר שמלאכה שאינה צריכה לגופה חייב עליה. אבל רבי יוסי פותר. עכשיו כחס על הפתילה כתוב שחייב, רבי יוסי פותר בכולן, חוץ מלפתילה מפני שהוא עושה פחם. ואמרו כחס על הנר, כחס על השמן, כחס על הפתילה חייב, כל זה לדעת רבי יהודה שאומר מלאכה שאינה צריכה לגופה, חייב עליה. אז שוב, למה הוא פטור? כי הוא מתיירא מפני ליסטים ופיקוח רע? פיקוח נפש. ולפיכך אומר שהוא חייב, אף על פי שאינו מתכוון לעצם כיבוי הנר, אלא כדי שלא יישרף החרס של נר, או כדי שלא יכלה השמן או הפתילה. אני אסביר לרגע מה זו מלאכה שאינה צריכה לגופה. יש מחלוקת, יש כמה דעות בזה, אבל אני אגיד את מה שהרמב״ם סבר, רק כדי שנבין, אנחנו נעסוק בזה עוד הרבה אחר כך, אבל נגיד את מה שהרמב״ם מסביר. הרמב״ם וכיוצא בו הרמב״ן, ובעצם גדולי ספרד ודאי סברו כך, רש"י גם אומר כך במקום אחד, יש ברש"י כמה הסברים, אבל במקום אחד בדף קופי כותב את זה גם רש"י, הנקודה שכל מלאכה עושה תיקון. אז אם אני אקח מלאכה בשבת, אני יכול לצייר את זה כמו הדיאטות, לפני ואחרי. לפני אדם בן 80, קרח, כמעט בלי שערות, שמן ומסכן, אחרי הדיאטה הוא נהיה בן 30 עם בלורית בלונדינית, רזה, שרירי, זה הלפני וזה האחרי. כל מלאכה יש לה לפני ויש לה אחרי. המצב הראשון והמצב האחרון, ומה זה המלאכה? איך מגיעים מהלפני לאחרי. עכשיו, המלאכה יש לה אובייקט, המלאכה נעשית במשהו. כלומר, אני לוקח איזשהו דבר, מטפל בו. מלאכה שצריכה לגופה, זה אומר שהצורך שלי הוא בשינוי שנעשה באובייקט. למשל, האדם הזה יעשה דיאטה, אז יש בו שינוי מאדם שמן, קרח, מבוגר, הוא נהיה אדם צעיר, רזה עם בלורית, אם יעשה את הדיאטה המיוחדת הזאת, אז אני צריך את התיקון באדם, הדבר, הפעולה נעשית באדם, והאדם משתנה, וזה מה שאני צריך. מה זה מלאכה שאינה צריכה לגופה? שהצורך של המלאכה וגם הרווח של המלאכה הוא לא בלפני ואחרי של האובייקט בכלל. הלפני ואחרי של האובייקט הוא לא מוסיף לי שום דבר. התועלת היא בדבר אחר. הדוגמה הקלאסית למלאכה שאינה צריכה לגופה זה אדם שמוציא מת מן הבית כדי שהבית לא יהיה תמה, או כדי שלא יהיה סירחון בבית. אז איפה הלפני והאחרי? באדם. אני לוקח את האדם, בהתחלה המת הוא בפנים, ואחר כך המת הוא בחוץ. אבל המת לא מרוויח מזה, המת לא עומד לתת שיעור או לדרוש או משהו כזה. מי מרוויח מזה שהמת הוצא מן הבית? הבית. אז המלאכה נעשתה באדם והבית הרוויח. זה מלאכה שאינה צריכה לגופה. המלאכה נעשית באובייקט אחד והרווח באובייקט אחר. כאשר אדם מחבא, מהו האובייקט של המלאכה? האש. אדם קיבה את האש. עכשיו, האש בעצמה כבר איננה, אבל הלפני ואחרי זה בחומר הדלק שדלק, אז יש לי פתילה ששם האש נמצאת ואני מחבא אותה. אם הרווח הוא בפתילה בעצמה, שעכשיו הפתילה תהיה טובה יותר כדי להדליק, אז האובייקט שבו נעשתה המלאכה והרווח זה אותו דבר. אבל אם אני חוסך שמן או את הנר כדי שהנר לא יתבקע, לא יישבר, הנר זה כלי החרס ששם השמן נמצא, אז המלאכה נעשתה באש והרווח הוא לא באש, הרווח הוא בנר או בשמן, ולכן זאת מלאכה שאינה צריכה לגופה. זה מה שמסביר הרמב״ם, תסתכלו שוב. אף על פי שאינו מתכוון לעצם כיבוי הנר, כלומר הוא לא צריך את הכיבוי, אלא כדי שלא יישרף החרס של נר, או כדי שלא יכלה השמן או הפתילה. ורבי יוסי אומר, מלאכה שאינה צריכה לגופה פטור עליה, ולפיכך הוא פותר בכולם חוץ מן הפתילה,
ובתנאי שהתכוון להבהב מה שנשרף ממנה, כדי שתאיר כשתודלק פעם שנייה אור יפה, ולפיכך נעשית מלאכה שצריכה לגופה. הרמב״ם יחיד במה שהוא כותב בהמשך, ואין הלכה כרבי יוסי. זאת אומרת, הרמב״ם סובר שמלאכה שאין צריך לגופה, חייב עליה. זה דעת יחיד של הרמב״ם. כל הראשונים האחרים אומרים שיות ורבי יוחנן אמר שרבי יוסי אומר כמו שהרמב״ם כותב, ורבי יוסי וכל התנאים האחרים הלכה כרבי יוסי, כך אמר רבי, שנימוקו אימו, פוסקים כרבי יוסי נגד כל התנאים, פוסקים כרבי יוחנן נגד כל האמוראים, ולכן כך נשארת ההלכה שמלאכה שאינה צריכה לגופה, פטור עליה. כך אומרים כל הראשונים. הרמב״ם אומר שלא, היות ורב ושמואל סוברים שמלאכה שאינה צריכה לגופה חייב עליה, הרמב״ם פוסק כרב ושמואל ואומר שמלאכה שאינה צריכה לגופה חייבים עליה. אז אם כן, כולם סוברים שפטור, הרמב״ם סובר שחייב. עכשיו, מה זה כיבוי? כיבוי רגיל, הצריך לגופו. כיבוי זה מלאכה של מקום שלא רחוק מפה, אום אל פחם, המקום שעושים פחם. איך עושים פחם? לוקחים עצים, שמים אותם בתוך בור, מדליקים את העצים ומכסים את הבור בחול, מכסים את פתח הבור. מה קורה? האש, העצים דולקים, אבל אין חמצן. אז הנוסחה היא שכאשר פחמימות H12C6O12, אז הפחמימות, כאשר אתם הם בחום גבוה, אין חמצן, אז מה שנהיה, נהיה שארית, נשארת שארית של פחם. והפחם הזה הוא הפחם שמוכרים למנגלים וכן הלאה. עכשיו, עושה הפחם שבמקדש, כך הם היו עושים פחם, לוקחים עצים, מדליקים אותם, מחבים אותם, ובכיבוי הוא עושה פחם, וזה מה שאומר רבי יוסי, כיבוי ומלאכה צריכה לגופה כאשר הוא עושה פחם. מה קורה אם יש דלקה בבית? כאשר יש דלקה בבית ואני מכבה את הדלקה, אני מתכוון לעשות פחם מהרהיטים כדי לעשות מנגל? לא, זה לא הרעיון. מדוע אני מכבה את הדלקה בבית? כחס על הרהיטים, ואני חס על הרהיטים שלא נדלקו. בוודאי אין לי שום כוונה בעולם לעשות פחם מן הרהיטים. זה לא העניין. אז לכן לכבות דלקה בשבת, לפי דעת רבי יוסי, פטור. מי שעושה את זה הוא פטור. המלאכה שאינה צריכה לגופה, אף אחד לא אומר שמותר, אבל פטור. לפי דעת הרמב״ם, מי שמכבד דלקה בשבת, הוא סובר שמלאכה שאינה צריכה לגופה חייב עליה, אין הלכה כרבי יוסי, כחס על הרהיטים, כמו שאתם אומרים, אז הוא חייב. בסדר, ניחא. אבל בואו נראה מה ההלכה למעשה של הצלה מן הדלקה. נפלה דלקה בחצר בשבת, כותב הרמב״ם, אינו מציל כל מה שיש בחצר לחצר אחרת שבאותו המבוי או אף על פי שירבו. כלומר, אסור להציל מפני הדליקה, גזירה שמא יחבא הדליקה כדי שיציל. מפני שאדם בהול על ממונו, אז אם הוא מתחיל להציל, גזירה שמא יחבא. לפיכך גזרו שלא יציל אל המזון שהוא צריך לו לאותו שבת, וכלים שצריך להשתמש בהם בשבת, ובגדים שיכול ללבוש. שנמצא מתייאש מן הכל, אז הוא כבר מוותר על הכל, ואינו בא לידי כיבוי. ואם לא ערבו, אם אין עירוב, אף מזונו וחיליו אינו מציל. אם אסור לטלטל איסור דרבנן מחצר אחת לחצר אחרת, אסור להציל. עכשיו, לרמב״ם הדבר הזה יכול להיות מובן, כי השם היחבא זה איסור דאורייתא. אז אני מבין שגזרו להציל, שמא תוך כדי ההצלה הוא יראה שהוא לא מספיק להציל, ודבר יקר עומד להישרף, הוא יחבא. אבל ההלכה הזאת נמצאת גם בשולחן ערוך. תסתכלו בשולחן ערוך, בשורה 53, נפלה דליקה בשבת, אם הוא בלילה שקודם הסעודה, יכול להציל מזון שלוש סעודות וכולי, אז גם השולחן ערוך פוסק שאסור להציל מפני הדליקה בשבת. עכשיו, לדעת השולחן ערוך, מלאכה שאין צריך לגופה, פטור עליה. אמרת להם, כל הפוסקים, חוץ מהרמב״ם, סוברים שמלאכה שאינה צריכה לגופה, פטור עליה. אז גם אם הוא היה מכבה את האש ממש, לוקח צינור מים ומכבה את האש כדי להציל את הדירה, הוא היה עובר רק על איסור דרבנן, ולא על איסור דאורייתא.
יש לנו כלל שבדרך אנחנו לא גוזרים גזירה לגזירה. אז עכשיו, אז אם אדם היה מחבא, הוא עובר על איסור דרבנן. יש חשש שאם הוא יציל, אולי הוא יחבא. אז אני אומר לאדם, תפסיד את כל מה שיש לך בבית, אל תציל, ובלבד שלא תעבור על איסור דרבנן. זה דבר שהוא מוזר קצת. אבל גם בתוך המסגרת של האיסור הזה, יש הערמה שהיא מאוד מוזרה. טוב, אם רוצים לאסור, שיאסרו. אבל חכמים ביד אחת אסרו וביד אחת התירו. ואז זה לא ברור, למה להתחכם? אתם רוצים להתיר את התירו, אתם רוצים לאסור את האסרו, אבל הם התירו פה להתחכם. מה ההתחכמות? תראו, ממשיך ברמב״ם בשורה 29. ומה הוא מציל למזונו? בליל שבת שלוש סעודות, ותלוי לפי הסעודות שנשאר לו. במה דברים אמורים? במציל בכלים הרבה. אז הוא יכול להציל רק את סעודות שהוא צריך. אבל אם הוציא כלי אחד בהוצאה אחת, אז הוא יכול, אף על פי שיש בו כמה סעודות. והוא כותב, מציל סל מלא כיכרות, ועיגול של דבילה וחבית של יין, והוא יכול גם לפרוס תליתו ולהכניס שם את הכל ולהוציא בפעם אחת. אז מה אומרים לו? אם אתה מוצא משהו גדול מספיק כדי להכניס שם את כל מה שיש לך, יופי. מתי אנחנו אוסרים עליך להציל? אם אתה צריך ללכת פעמיים, נו באמת. אז יוצא שמי הרוויח? מי שמוצא פטנט לשים בתוך סדין או בתוך משהו את כל הדברים שיש לו. זה דבר מוזר. אם רוצים להתיר, שיתירו. רוצים לאסור אוסרים. הרי מה קורה? הרי אדם מתחיל להציל לתוך הסדין. אם אתה חושש שהוא יחבא את הדלקה, אז זה יקרה גם כן שהוא מתחיל לאסוף לתוך הסדין. מה אתה עושה? אתה רק לוחץ עליו יותר. אתה אומר, אם אתה מוציא בכמה כלים, אני אוסר עליך. ואם אתה שם בכלי אחד, זה בסדר. אז מה אדם עכשיו יבהל לעשות? את כל הדברים שיש בכלים שונים, מה הוא יעשה? ישים בכלי אחד כדי שיוכל להציל. אין בזה היגיון. עכשיו הוא אומר, עוד דבר, יש עוד הערמה. אם הוא רוצה להציל את הדברים שלו ועובר לאחרים, בואו והצילו לכם. אתם, זה הכל הפקר, קחו בשבילכם. אז לכל אחד ואחד מותר להציל מזון שלוש סעודות, ומותר למי שמציל לתת את זה בחזרה לאדם של הדלקה, ומותר לו לקחת שכר עבודה. ומה עם לבוש? זה דיברנו על אוכל. מה עם לבוש? הוא ילבש כל מה שהוא מסוגל ללבוש, אפילו 20 בגדים אחד על השני, ואומר לאחרים, בואו ותלבשו וגם אתם תוציאו. אז יש אפשרות להוציא את הכל, אבל בצורה מוזרה. אז במקום להגיד לאדם תוציא את זה כבר בצורה מהירה, תוציא ותלך, מה אומרים? תודיע בבית הכנסת שיש שריפה, שכולם יבואו להתלבש, עכשיו כולם מסיים עליהם בגדים וכולם מתלבש. איזה היגיון יש בזה? זאת תקנה כל כך מוזרה, גזירה כל כך מוזרה, והיא נמצאת גם בשולחן ערוך, כלומר גם אם אני אומר שאיסור הכיבוי הוא רק מדרבנן, גם אז אותה הלכה קיימת. כלומר, זה שהיא קיימת ברמב״ם, בסדר, הרמב״ם אומר שהכיבוי הוא איסור דאורייתא. אבל גם כשאני פוסק שהכיבוי הוא איסור מדרבנן, זה גם כך. מה ההיגיון בזה? תעבור לעמוד 2. קצת מקורות של הזוהר בראיה מהמנה, ומקורות בחסידות. י' ה' ו' הזוהר מדבר על האותיות במילואן, שיוד הוא יוד וו דלת, ה' א', וו א' וו. אז יוד הוא 20, ה' א' זה 6, וו א' וו זה עוד 13. אז כמה זה יחד? 39. יוד ה' וו, אז יוד בחסד, ה' בגבורה, וו תפארת. כשנשלם הטל הזה, זה 39, אסרו חכמים 40 מלאכות חסר אחת, והתקראו אבות מלאכות על שם שהם למול האבות ששולט עליהם טל, שהם 40 חסר אחת. אברהם, יצחק ויעקב זה חסד, גבורה ותפארת. ובאלה 40 מלאכות חסר אחת, אז לקה העולם 10 מלכיות לאדם בפרשת בראשית, 10 מלכות לחווה, 10 לנחש ו9 לארה, 9 לאדמה. והיות והטל שולט בשבת שהוא ההי, אין לוקים בשבת. שבת היא ההי האחרונה, אז לא לוקים בשבת. אבל מעניין, אז יש לנו 39 מלאכות, שהם 39 מלכות, והם
נובעים מאיזשהו קלקול יסודי בעולם, וכשהעולם מתוקן, אז אין מקום לא להלקות ולא למלאכות. מה פשר הדבר? אז תראו בשם ישמור. לפי האמור יש לפרש הדגוי ששבת חייב מיתה, ובמדרש רבה משל למלך ומטרונה שיושבים ומשיחים, מי שבא ומכניס עצמו ביניהם חייב מיתה. ואינו מובן למה זה נקרא זה שאינו עושה מלאכה בשבת שהכניס עצמו ביניהם, הוא לא עושה מלאכה, אז מה הוא לא מתערב בשום דבר? ונראה דיני 39 מלאכות הם לעומת 39 הכללות בחטאו של אדם הראשון. ו39 מלאכות הם המירוק של הכללות. ובשבת שאין משתמשים באילן, וזוהר הקדוש הוא עץ הדעת טוב ורע, אם כן ממילא מסתלקות הכללות, שוב אין עניין למלאכות. ואדרבה, העושה בו מלאכה הוא מראה גרעון ופחת לכבוד שבת, כאילו אין בכוח שבת לסלק את הכללות. והנה 39 הכללות מסתברה שהם דוגמת 39 מלכות. זה כתוב בזוהר בפירוש. ואם כן נמי יש לומר שהנקודה הפנימית אינה מתקלקלת אלא מחמת החיבור לחיצוניות. זה עכשיו אני אסביר את הדבר. המהר"ל בבאר הגולה, זה הכל הולך, הדברים האלה הולכים על דברי המהר"ל בבאר הגולה. שם הוא דן בשאלה מדוע יש 39 מלכות ולא 40 כשכתוב בתורה 40. אז כומר אחד כתב ספר נגד חז"ל ואמר שחז"ל סוטים מפשוטו של מקרא, בתורה כתוב 40 והאדם לוקה 39. אז אומר המהר"ל ש-40 מלכות זה כנגד 40 ימי יצירתו של אדם, והאדם אם היה לוקה 40 מלכות כל מכה מבטלת יום אחד, ואם אדם היה לוקה את כל ה-40 מה היה קורה איתו? היה מת. אז מלכים אותו 39 כי יסודו של האדם הוא טוב, ומאחר שיסודו של האדם הוא טוב אז לכן לא נומקים אותו את המכה האחרונה, ואומרים מכן אותך 39 כמעט עד המכה האחרונה, ומכאן אתה מתחיל להשתפר. ואומר שמשמואל זה עניין של 39 מלאכות גם כן. זה לא כללה גמורה לאדם, כי אז האדם לא היה מסוגל להתקיים, אלא יש איזושהי נקודה שממנה הוא יכול להשתפר. ו39 המלאכות זה המלאכות של תיקון העולם. ועכשיו השאלה שאנחנו נשאל, ופה אנחנו נעצור, האדם שעושה מלאכה ביום חול, ובאמת מתגבר על הכללות, יש כללות, והאדם מתגבר על הכללות ועושה מלאכה, ומתקן את העולם. האם הוא מחזיר את העולם לקדמותו, או שעושה עולם טוב יותר? כלומר, האם העולם הרוויח מכל הסיפור, מהקלקול והתיקון, או שהעולם בקושי חזר למה שמקודם? אתם יודעים, כשיש לכם מכונית שהתקלקלה ותיקנתם אותה, אז מה יותר טוב? למכור אותה בה שאפשר יותר מהר לקונה טיפש ולקנות משהו חדש. כתוב שתלמיד חכם אסור ללכת בנעליים מתולעות, שעשו טלאי. כי מה זה הטלאי? תיקון. מה יותר טוב? מה יותר מכובד? מה יותר נכון? דבר חדש. השאלה בעולם זה כך. יש עולם לפני הקלקול, ויש עולם שהתקלקל והאדם מתקן אותו. מה יותר טוב? העולם של ימות החול, את העולם שהאדם מתקן אותו, או העולם הראשון. אני אגיד לכם מה אנחנו נאמר, וזה נראה בשבוע הבא. העולם הטוב יותר, העולם המקולקל שאדם תיקן אותו. יותר טוב העולם שאדם תיקן. עכשיו, מה שיש בשבת, אומרים לך, אתה אל תתקן, עכשיו אתה כאילו חוזר לגן עדן. אבל בעצם, הדבר, העולם הטוב הוא העולם ש... התקלקל והאדם תיקן. הדבר הזה הוא בעצם אומר שכאשר יש קלקול, אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמין שאפשר לתקן, אז אפשר גם להרוויח. ומלאכות שבת נמדדות לפי הרעיון הזה, שאתה עושה מלאכה ואתה מרוויח באמצעות המלאכה יותר ממה שהיה מקודם. איך הדבר הזה משפיע על ההלכה, על שבת, על תפיסת הלכות שבת, זה נראה בעזרת השם בפעם הבאה. שוב, אני אנסה עוד פעם אחת לראות איזה אחד פעמי, אבל אם לא נצטרך אולי ללמוד בשבת. טוב, תקווה. אני רוצה...